שלום, שמי שקד אבידן, אני סטודנט לעיצוב גרפי במכללת שנקר, ופסלו לי עבודה. עכשיו בואו אני אסביר לכם איך עובד בערך הלימודים בשנקר. מה שקורה זה שכל שבוע אנחנו מקבלים משימה או בריף, אנחנו הולכים, עובדים על זה בבית, בשבוע הבא או יותר זמן חוזרים עם המשימה, ואז יש עליה דיון קצר בכיתה עם המרצים ועם הסטודנטים. עכשיו, בסמסטר האחרון, באחד הקורסים, קיבלנו משימה להכין מדריך אינטרנטי. זאת הייתה הדרישה היחידה, בלי הגבלה לעל מה הוא ואיך הוא. מדריך אינטרנטי? אז אני הכנתי מדריך אינטרנטי על איך להיות מקובל בחוגים פרוגרסיביים. המדריך הזה הוא סטירה על פרוגרסיביים והאמונות שלהם. ומה שקרה, בערב לפני השיעור, העליתי את המדריך הזה לתיקייה המשותפת של הכיתה. המרצים שלי עברו על זה בערב לפני. ושקמתי בבוקר בשביל לעלות לשיעור בזום, גיליתי שקיבלתי מייל ממנהל המחלקה, שאומר לי שהעבודה שלי נפסלה. תעביר לנו, שנפיץ את זה לעם ישראל. תעביר לי, אני רוצה, אני 80 אלף עוקבים. רבה, דברו איתי, בכיף. תקבל תעודה יותר משנקר. מייל ממנהל? ממנהל המחלקה, המחלקה לתקשורת חזותית שלי. מי שרצה אחר כך פרטים, יש לי בכיף. מתי זה קרה? בסמסטר שעבר. עכשיו, מה שקרה, המייל לא פסל את העבודה שלי בגלל שהיא לא מקצועית מספיק, לא יפה מספיק או לא עונה על המשימה. המייל פסל את הפסילה של העבודה הייתה בגלל שיש בה הכללות, שיש בה את המילים כל הפרוגרסיביים הם, ויש בה הכללות שעשויות להיות פוגעניות לחלק מהסטודנטים. עכשיו, אני בשנקר כבר 4 שנים, וראיתי עבודות שפוגעות בסטודנטים ימנים, סטודנטים לאומיים, סטודנטים, לא, שלא לדבר על סטודנטים דתיים, שזה כל יום שם בערך. כמובן, בסטודנטים שהם גברים ואולי בא להם להישאר גברים. אף פעם האפשרות של לפסול עבודה לא עלתה, לא דוברה אפילו. והייתה ביקורת חברתית, טקסטואלית או סאב-טקסטואלית, על ימנים, על דתיים. חופשי, ועכשיו בואו נראה לכם דוגמה לעבודה שלא נפסלה. עבודה שלא היה דיון אפילו האם צריך לפסול אותה או לא, האם בכלל זה בסדר או לא. העבודה הזאת זה עיצוב למשחק מחשב, שבו אתם רואים האויבים, הבוסים של המשחק, לא הם נורמל. שילוב של חרדים ושדים. וואו. כן. דמוניזציה מילולית. זה לא הכללה. מדהים. זה מילולי דמוניזציה. זה אושר בשנקר. וזה אושר בשנקר. לא היה דיון בכלל על זה. לא היה שום דיון. עכשיו אתם יכולים... רגע, זה לא הכל. אתם יכולים להגיד... אולי זה לא בדיוק. בבקשה. עכשיו אתם יכולים להגיד... לא נורמלי. אתם יכולים להגיד, אולי זה לא חרדים ושדים, אולי סתם אנחנו פה נורא מעורים בקרב הפוליטי הזה כל הזמן, אז אנחנו כבר רואים כל הזמן שדים. אז הבאתי פה את לוח ההשראה של העבודה. לוח ההשראה בגרפיקה זה סוג של הצהרת כוונות, שבו אתה מצהיר כאילו מה הולך להיות בעיצוב הסופי בעזרת כמה תמונות גנריות. הנה פה הלוח של העבודה, בקטגוריה בוסים, שזה אומר האויבים של המשחק, אתם רואים? צאורון הקוד מאוד של שדים, מסרטים וטלוויזיה, לצד תמונות של חרדים וחבר הכנסת ליצמן. תצלמו לי גם את זה. לא הסתה, לא אמרו שזה הסתה במקרה, אתה אומר. טוב. האפשרות לא עלתה. שקד, אנחנו חייבים להתקדם הלאה, אתה נתת לנו פה מאוד מצוינות. ואני אכתוב עליהן ואני גם מעלה אותן לרשתות, כולל את הצלומים.